תרגיל ראשון, גם פה אנחנו נתחיל לפי דרגות קושי. אז דרגת קושי קלה זה כאשר אני לוקח את הכדור, שם אותו באזור של המותן האחורית, כלומר גב תחתון. לתרגיל קוראים סקווט או שפיפות בעברית, ובעצם המטרה היא לרדת למטה כאשר אני מגיע עד אזור ה-90 מעלות, אוקיי? זה המטרה של התרגיל, ירידה ועלייה. דגשים לתרגיל, רגליים טיפה קדימה, תסתכל לי רגע על הרגליים. אם הרגליים יהיו יותר מדי במקביל לגוף, מאוד קשה לי לרדת והברכיים ילכו קדימה. אני מעוניין שהישבן ילך אחורה והברכיים יישארו כל הזמן כמה שיותר מעל העקב בקו ישר, זה מאוד חשוב. ברגע שהן עוברות את קצות האצבעות, יש פה לחץ שמזיק לברכיים. לכן להקפיד, אתם רואים שאתם מתחילים ללכת לפה, לא טוב. התנועה של התרגיל מתחילה מהישבן, מהאגן. הוא זה שקודם כל יורד והולך אחורה. שאיפה שלו היא להישאר כל הזמן מתחת לדופן התחתונה של הכדור. שים לב עוד פעם לברכיים, ברגע שעשיתי את זה, הברכיים נשארו כמעט מעל העקב, אוקיי? מבט למעלה, עדיף, אז אנחנו יוצרים גם לחץ קצת על הזוקפים, ויורדים למטה. דגשים לנשימות. מאוד מאוד חשוב, בגלל שזה תרגיל שעובד עם 50% משרירי הגוף, חשוב להקפיד על הנשימה, להתרכז בתרגיל עצמו, וזה אומר, וזה כלל לכל התרגילים. אני מוציא אוויר במאמץ, לוקח אוויר כאשר אני חוזר לתחילת התרגיל, וזה נראה ככה. כשאני יורד, אני אקח אוויר, כשאני עולה, עם פרץ האוויר, כמעט עד נעילה של הברכיים. לא נועלים ברכיים, זה מאוד חשוב, למרות שזה מאוד נוח לנעול, כי זה סוג של מנוחה. לא נועלים, כל הזמן, כפיפה קלה, מבט קדימה, לוקח אוויר למטה, עד למטה, ומעלה אוויר. דרגות קושי, אם זה קל 10 או 15 או 20, לוקחים איזשהו משקולת, אפילו קילו בכל יד של קופסת שימורים, של באמת כל דבר. אפשר אולי אפילו לשלב את הגוביה, תני לי כזה זריקה, מעולה. אני יכול לשלב את הגומייה, אבל זה קצת מורכב יותר. אני אכניס אותה לפה, אני אדאג שיהיה מתח קבוע כל הזמן, אפילו יותר מזה, ואז כשאני יורד, אוקיי, ועולה לפחות מחצי הדרך, שזה יהיה מתוח. איפה הכשל פה? הכשל הוא שהידיים צריכות להישאר כל הזמן ישרות. כי אם הידיים יהיו כפופות, אז בעצם מה שאני עושה, אני עושה את זה. אוקיי? אם אני מקבע אותם, זה חלק מהגוף. לכן, אפילו יותר, לצמצם, בדיוק, נראה, אוקיי, מפה, יורד, ועולה. גם החצי דרך שזה מתוח, מעלה את זה בערך בשתי קילו. אוקיי? להערכתי, לפי מה שאני מרגיש. לא כל כך נוח לעבוד עם זה, עדיף או באמת מתישהו לקנות או משקולות. או, בדיוק, משקוליות כאלה, סט של מ-2 עד 5, לא צריך יותר מזה, ואז לשלב את זה. דבר נוסף שאפשר לשלב פה, הוא בהחלט מאוד מאוד עוזר, זה עם מקל על חגורת הכתפיים. יכולה להביא לי רגע את ה... מעולה. מקל על חגורת הכתפיים בעצם יוצר לחץ באזור חגורת הכתפיים ואזור זוקפי הגב. וכשאני שם את זה פה, וזה חשוב, לא לשים את זה על העורף, אלא פה. בסדר? ואז אני יורד למטה, בעצם כל הזמן הראש נשאר ישר, החזה נשאר גבוה למעלה, הכתפיים נשארות אחורה, אפשר להישען, אפשר להחזיק, ויורדים, ולא לשכוח אוויר בסוף התנועה. זה תרגיל סקווטים ראשון למתחילים, זה חשוב.